היום הראשון של ילדך בבית הספר. בתחושת ציפייה מעורבת בפחד, הוא פוסע את הצעד הראשון בדרך בה יצעד שנים רבות. מי אתה רוצה שינחה אותו בדרכו החדשה? ברוכים הבאים לשובו. לאחר כמעט 15 שנות ניסיון בעבודה, עם יותר מ-15,000 תלמידים ברחבי הארץ, שובו מציגה סטנדרטים חדשים של מצוינות בחינוך ומסירות לתלמידיה. הארגון שהחל את פעילותו בטיפול בעולים חדשים, פותח כעת את שעריו גם למגזר הכללי בישראל. הורים רבים בישראל כבר נהנים מן היתרונות שבלימודי ילדיהם בשובו. הייתה החלטה משותפת של אשתי ואנוכי. והבנו שיש מערכת של ערכים שאינם קיימים בבתי ספר אחרים. וראינו באופן טבעי שזה דרך להמשיך. אנחנו חילוניים בגדול. אני לא אנטי-דתית, כי אחרת לא הייתי שולחת אותם לבית ספר שובו, אבל בהחלט לא מפריע לי שהילדים יספגו קצת מסורת וקצת דברים על היהדות. כמובן, כאשר זה בא עם ערך מוסף מאוד גדול מבחינתי, שזה רמת הלימודים הגבוהה, אז זה משתלב טוב. מערכת החינוך של שובו מציעה שורה ארוכה של הטבות. הוא ילמד פה ברמה גבוהה ובשקט ושלווה, מה שקשה למצוא היום במשרד החינוך. הקשר בין המורות, המנהלת וההורים הוא רציף. זה אומר שאני מדווחת על כל פיפס קטן שקורה בבית הספר, שזה דבר נורא חשוב, זה נותן לי רוגע. אני אוהבת מאוד את בית ספר שובו בגלל החברות שלא מקללים שם, הלימודים כיפיים, ויש שם מורים שמלמדים התגוננות, מורה לספורט, הוא מלמד קראטה. זה שלא צריך להכין ארוחת צהריים, זה שוב, מוריד דאגה מהראש, אני יודע שהיא אוכלת טוב ונכון. מה שקריטי לי באמת זה הקטע של החינוך, שהילדים מקבלים, הרמה הגבוהה שבה הם לומדים מדעים. תראי, דוגמה קטנה, שהבן שלי סיים כיתה א', חיפשנו לו חוברות לחופש, ולא מצאנו שום חוברת של סיום כיתה א' שעונה לרמה. אנחנו בסוף קנינו לו חוברת של כיתה ג', והוא פתר אותה בכלילות, וזה מה שאני בעצם אוהבת בבית ספר, רמת הלימודים הגבוהה, זה מה שמשחק פה בעיקר. ועוד דבר נפלא, ההסעה. הם לוקחים אותם כאן מפתח הבית, והילדים חוזרים לשם. ככה אני יותר רגועה. באה הסעה בזמן, חוזרת בזמן, יש שם מלווה. אז אני, שוב, כל התנאים, בוא נאמר, כדי להרגיע אותי, כל מה שאפשר לעשות, הם עושים. למעשה, שימת הדגש של שובו על הצטיינות בלימודים הוכרה כבר על ידי הדרגים הגבוהים בממשלה. אני מאוד מעריכה את העבודה החשובה שנעשית ברשת שובו, שאני מכירה אותה. החינוך היהודי בכלל הוא חינוך מאוד חשוב. אני חושב שזה ארגון חשוב, אני חושב שהוא עושה עבודה מצוינת. תוכנית הלימודים האיכותית של שובו כוללת לימוד מחשבים, מוסיקה, אנגלית ומתמטיקה כבר מכיתה א'. מדעים וטכנולוגיה, היסטוריה ואלקטרוניקה, אסטרונומיה, וכמובן תוכנית לימודי יהדות עשירה, אינם חלק מתוכנית הלימודים של שובו. בתי הספר של שובו מצטיינים בשילוב מאוד מעניין של מספר דברים. קודם כל, יש תוכנית לימודים מאוד מגוונת, שכוללת יום לימודים ארוך, עם 36 שעות לפחות, עם שליש לימודי קודש בעברית ברמה טובה,
שליש בערך של לימודי מדעים, מתמטיקה, מחשב ומקצועות מדעיים, ושליש מדעי הרוח, מקצועות מעבר לתוכנית החובה של משרד החינוך. אנחנו מדברים שהתלמיד מקבל לפחות רבע תוספת מעל המכסה של משרד החינוך בכל התחומים. הכיתות יותר קטנות, המורים מרגישים מחויבים הרבה יותר לילד ולבית ולמשפחה. המחנכים מגיעים לבתים. היחס הוא הרבה יותר חם מבחינת בית הספר, מבחינת ההנהלה, מבחינת המורים. ומשיחות עם תלמידים הם מרגישים שבית הספר נותן להם תחושה של בית שני ולא בית ספר בלבד. בבתי הספר של שובו משתדלים לתת לתלמידים הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה תשומת לב. ברגע שילד מקבל את הדברים האלו, זה מהווה לו אנרגיה טובה להוציא את הפוטנציאל שלו. וזה לא בגלל שהילד שינה את המבנה הגנטי שלו או את הפוטנציאל הלימודי שלו. ברגע שנותנים לילד את האפשרות, את הסביבה הטובה, את הבית החם בבית הספר, הוא מממש את הפוטנציאל שלו, וזה תוצאה שהוא מגיע להישגים גבוהים יותר. העידוד להגיע להישגים באווירה המדגישה ערכים יהודיים הוא חותם האיכות של מערכת החינוך בשובו. המטרה בשובו היא לפתח את כישרונותיו של כל תלמיד. כתוצאה מכך, כל בוגרי שובו בירושלים בשנה החולפת השיגו יותר מ-40 יחידות לימוד בבחינות הבגרות, כמעט כפול מן הנדרש. בשובו, התלמידים חשובים לנו. כל ילד יקר לנו באמת. אנו רואים בתלמידים ובמשפחותיהם חלק ממשפחת שובו הרחבה. ומטרתנו היא להתייחס אל כולם בכבוד ובאהבה. אני רוצה שילד שנמצא כאן יקבל כלים לעתיד. כלים לעתיד מבחינה לימודית, כלים לעתיד מבחינה חברתית, כלים לעתיד מבחינה התנהגותית. אני בכיתות, כשאני נכנסת, אני תמיד מסבירה לילדים. אף מוזיקאי, אלוף, אף אחד לא התחיל ביום בהיר אחד, רק במפעל הפיס זוכים פתאום. כל דבר טוב או לחילופין דבר רע זה בעצם תהליך, זה חינוך של בן אדם, זה הרגלים שמקנים בו. אז אני רוצה לראות בתלמידים שלי שמגיעים לכאן, לא רק מחממים את הכיסא, לא רק ממלאים חובה, אני רוצה לראות אותו כבוגר שיתרום למשפחה שלו, לעצמו, למדינה שלו, לסביבה שלו, לעם שלו, לתת לו כלים כדי שאיתם הוא יוכל ללמוד. שמעתי את ההורים האחרים בחששות מהנושא של הדת, ושזה יהיה בצורה מוגזמת, וציפיות מהילדים שבאים הביתה, וכבר הבנתי שזה לא העניין. העניין הוא הערכים. יש הורים כאלה שאני מכירה שלא כל כך אוהבים ללכת לקטע הזה, כי אומרים, אמנם רמת לימודים גבוהה, אבל הדת, ואני לא רוצה, ויכפו עליהם שם את הנושא הזה של היהדות, כאילו מיסיונריות או משהו כזה. אז אני בהחלט טוענת שזה לא המצב, ואנחנו ממשיכים לקיים בית חילוני, והילדים שלי לומדים בבית ספר ואין שום בעיה, וההפך, היחס עם המורים הוא מאוד חם. בשלוש ערים גדולות בישראל כבר התאגדו הורים וביקשו שבית הספר של שובו ייפתח בעירם. בתוך זמן קצר מאז בקשתם של ההורים נפתח בית ספר של שובו בכפר סבא, לשמחתם של הורים ותלמידים כאחד. מה שחיפשתי זה בית ספר שייתן לילדים תכנים נוספים, חוץ מהתכנים הלימודיים, קצת יהדות, ערכים, פרשת השבוע, חגים. מאוד הפריע לי שהילדים שלי יגדלו בלי לדעת בעצם מה המשמעות של להיות יהודי. שמעתי על שובו ומיד החלטנו שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. חושבים שהגענו למקום הנכון, הילדים פה מקבלים באמת חינוך לערכים ולכבד את הילדים האחרים ואת הסביבה ואת המבוגרים, ובאמת מעבירים להם דרך ארץ, ורמת הלימודים מאוד גבוהה, באמת ברמה שלא קיימת בשום מקום אחר. אני אוהב מאוד את הבית ספר, מאוד כיף לי ללמוד כאן. האמת שזאת פעם ראשונה שאני אוהב ללכת לבית ספר. זהו. ואני בהשוואה למערכות האחרות, לדעתי זה מעל הציפיות שלנו. אנחנו מאוד מאוד מרוצים בשובו.
עד כדי כך שממש בכל חוג שבו אני הולכת ויש ילדים, ומיד אני שומעת על בעיות חינוך, בעיות בבתי ספר, אני אומרת, חבר'ה, שובו, זה הפתרון. ההחלטה להעניק לילדיכם את החינוך הטוב ביותר האפשרי היא החלטה קלה. ההחלטה להפקיד את ילדיכם בשובו ביד אלה שרוצים באמת בטובתו ובחינוכו גם היא החלטה קלה. נשמח להיפגש איתכם, לענות על שאלותיכם ולתת לכם את כל המידע שאתם זקוקים לו, כדי להחליט היכן יבלה ילדיכם את שנות חייו החשובות ביותר.